שלום, שמי דוקטור פריירובסקי אילונה, אני השתתפתי בקורס שיקום על גבי שתלים אצל דוקטור בני קרמי. אני מאוד התרשמתי מהקורס, הקורס מתאים גם לרופאים כמוני שרק מתחילים שיקום על גבי שתלים וגם לרופאים שכבר מזמן עוסקים בתחום. תודה רבה לדוקטור, אני ממש מבסוטה מהקורס, הוא מסביר בצורה מאוד פשוטה וברורה, וגם היחס הוא אישי מאוד. תודה רבה.